אינסטלטורים להצלחה. תודה רבה דני. אנחנו מדברים עכשיו על הצגה חדשה, אוטלו, בתיאטרון גשר. מצאת איתנו כאן מנכ"לית התיאטרון, לנה קריידלין. שלום לך, וגם השחקן, אחד הכוכבים שלך, הנרי דוד, שמשחק גם בהצגה החדשה, והפתעת אותנו כאן בהפסקה, ואמרת לנו שזה בעצם הפעם הראשונה, לא רק הפעם הראשונה שאוטלו משוחק בגשר, אלא זו הפעם הראשונה שאתם משחקים טרגדיה של שייקספיר. נכון. החלטנו שהגיע הזמן. שנה הבאה אנחנו נהיה בני 25. תיאטרון גשר מגיע ליום הולדת 25, שזה מאוד מפתיע. אותנו לפחות. כן. והחלטנו לגעת בדבר, בפרה הקדושה הזאת ולנסות. כי עשינו בעבר שתי קומדיות של שייקספיר, לילה 12 וחלום לקיץ, אבל בטרגדיות לא נגענו. ואני חושבת שהמנהל אומנותי שלנו, יבגני אריה, שהוא הבמאי הדגול, מייסד התיאטרון, החליט שהוא יעשה עליי את הניסיון הזה, את האקספרימנט הזה. כבר 7 שנים לא ביים. זה פעם ראשונה שאני מדברת אחרי 7 שנים. 8 שנים אני מנהלת את התיאטרון הזה, ולא נגעתי בשחקנים, אז עכשיו הם סובלים ממני קשות. סבל. סבל? המנכ"לית יושבת לידי, אז לא נעים לי לדבר, אבל כן. היא עושה לך לדבר על הבמה. אתה באזור מוגן. אז בוא תספר לנו על ההצגה. אוה. אוטלו. איך מתחילים? קודם למי שלא מכיר את הקלאסיקה. אני לא קראתי את המחזה, אז אני לא יודע. כן. אבל מי שקרא ומספר לי, הם אומרים שהם הולכים דברים מעניינים מאוד. אז בוא לספר שנייה אחת על אוטלו. מי היה אוטלו? קודם כל, אני רוצה להגיד שבהצגה הזאת משחקים חוץ מהנרי דוד, גם מיקי לאון בתור אוטלו השחור, וסשה דימידוב בתור יאגו האינטריגן הרשע, ומשחקת שחקנית צעירה בר שדה, שהיא רק שנה אצלנו, אבל כבר קיבלה את דזדמונה, וכבר חומקים אותה, אתה מבין? ומה שמאוד נעים לי, שבאותה הצגה משחקת אמא של אנרי, השחקנית הוותיקה של תיאטרון גשר, ליליאן רות, שהיא מגינה עליי. זה פעם ראשונה שאתם משחקים ביחד? לא, לא פעם ראשונה. לא, הם שיחקו באנטי, נכון? אתם שיחקו ב... לא, לא. טראומטי כל פעם מחדש. זה לא קל בכלל. אני חושב שאני לומדת על הטיפול פסיכולוגי. ספר לנו, אנרי, ספר לנו. בבקשה, לא, לא. על היחסים עם אמא. היא נותנת לי הערות, איך לשחק, איך לא לשחק, מה לעשות, מה לאכול, מה לא לאכול. הערות על הבמה או הערות בבית? מאחורי הקלעים כזה, הקלעים. בלתי נסבל. כן? לא, העיקר שאני רוצה, כשאני רוצה לכעוס עליו, אז אני מסתכלת ככה על הכיוון שלה. אז אני באה לאמא ומתחבא מאחורי. ההצגה אוטלו יש בה משהו מאוד מאוד יצרי. וגם הסצנה של החניקה שדיברת עליה היא באמת מאוד אלימה ויצרית, ואיך מצליחים להגיע לפסגות האלה בכל ערב מחדש. על הבמה. אני רוצה להגיד לך בעניין הזה, אני חושבת שכל טרגדיה של שייקספיר, אמלט, אוטלו, מה שאתם לא רוצים, היא מתקטנת ליד החדשות שאתם משדרים כל, כן. כל בוקר, כל ערב וכל צהריים, לצערנו. אז כמות הנהרגים בהצגה, זה לא האישיו. הרי מה שמעניין בשייקספיר, לא כמה אנשים נהרגו או הרגו או חנקו, אלא איך אנשים מגיעים לזה, איך אנשים מגיעים פסיכולוגית לדבר הזה שצריך לחנוק את הבן אדם שאתה הכי אוהב, ומה קורה איתו בדרך, זה הכי מעניין, וזה התהליך שאנחנו מתעסקים בו, כי לחנוק אותו על הבמה זה לא קשה. על זה אני מדברת, על הפסגות הרגשיות, לא על האלימות הפיזית, על באמת להגיע לכאלה... תראי, אני לפני 10 שנים אני עשיתי הצגה בשם מדיה. ויבגניה דודינה שיחקה את מדיה, וכל פעם כשאנחנו הגענו למונולוג שלה, שהיא הולכת להרוג את שני הילדים שלה, היה לה חום 39, ולי היה חום 39. אז באמת, ככה זה קורה. אז פה, בהצגה הזאת, גם ברגע שאנחנו הגענו לזה, והשחקנית, ברגע שהיינו צריכים לחנוק אותה ולעשות את הסצנה הזאת, היא הרגישה לא טוב, ואמרה לי שהיא מרגישה לא טוב. ואני אמרתי לעצמי, תהי בן אדם, תעזבי אותה, מה את עכשיו? תלטלת אותה וזה, תני לה, מחר אפשר לעשות. ולא ויתרתי, והרגשתי כל כך לא טוב. קיבלתי חום 38, הרגשתי לא טוב 3 ימים, התחברתי אליה ממש רגשית, וזה היה העונש. זאת אומרת, זה לא עובר בשלום. כל מה שאתם מספרים לנו פה, מספרים בעצם על משפחה אחת גדולה שקוראים לתיאטרון גשר. זו משפחה, לא רק שאתה משחק עם אמא שלך, זו משפחה בכלל. ואתה כשחקן, לא מדי פעם מתחשק לך לפתוח את הדלת, להגיד לכולם תודה רבה, שלום. אני הולך לראות מקומות אחרים, כי החיבוק הוא חיבוק טוב, הוא חיבוק מגן. אבל מצד שני, אולי לחפש אתגר בחוץ. אני באמת לא הבן אדם המאותגר ביותר שאתה תמצא.
אבל עשינו יחד מחזמר בחנוכה. זה נכון. הנה. זה כיף. לא תחשוב שהוא לא מחפש אתגרים בחוץ. זה נכון. הם מוצאים אותי מדי פעם. הוא היה אריה. נכון. לא, פשוט אני מתאר לעצמי שאף מקום אחר לא יקבל אותי בצורה כזאת? בצורה כזאת. מאפשרים לי לעשות בתיאטרון ולהתנהג בתיאטרון בצורה מאוד די חופשית. כלומר, המקום הזה מאוד יקר לי, מכיוון שזה באמת בית. אני גדלתי שם, אני התחנכתי שם, כל השחקנים הם באמת חברים שלי. הוא הסתובב לנו בין הרגליים ככה כשהיה קטן, כן. איפה האתגרים כן יכולים להיות בחוץ? בסרטים, בהצגות? קולנוע. קולנוע. תיאטרון בהחלט מספק אותי בגשר, אין לי בקשות ליותר מזה, אבל סרטים זה משהו מעניין אותי, אני עושה מדי פעם. שאלה קטנה, לחפש יעדים בחול כדי להופיע בפניהם בשפות אחרות, זה עולה לפרק? קודם כל, אנחנו מופיעים בחול כל הזמן. תיאטרון גשר לא מעט. וכשאתם עושים, כשאת חושבת כזאת הצגה, את חושבת גם על הקהל בחול? לא, אני חושבת על עצמי שלי יהיה מעניין. אבל מה שחשוב לי להגיד אלה, שזאת המטרה שאני באתי מוקדם בבוקר לפה, זה לא לספר על אוטלו, איפה המצלמה שלי זה? גבירותיי ורבותיי, אזרחי מדינת ישראל, תיאטרון גשר כבר 23 שנים מופיע בשפה עברית. חשוב לי להגיד, עדיין את מבינה, התדמית שלנו כל כך חזקה מההתחלה כשהתחלנו ברוסית, שעכשיו שליש מדינה, אם לא יותר, חושבים ושואלים אותי, האם יש לכם כתוביות בעברית? רבותיי, יש לנו כתוביות לשפה רוסית, אנחנו מציגים בעברית את כל ההצגות שלנו, ואתם יודעים, זה לא עוזר, כי שיחקו אצלנו חיים טופול, משה איבגי, חנה לסלו, אורנה בנאי, ססי קשת, דרור קרן, כולם דיברו עברית, אף אחד מהם לא יודע רוסית. אז בבקשה. אז אנחנו שווים ומדגישים אוטלו בעברית, בתיאטרון גשר. בתרגום של דורי פרנס, זה חשוב. כן, תודה. צויין, החל מ-14 בינואר. נכון. בהצלחה. עוד שבוע. ואתה עוד לא קראת את התסריט? לא. אוקיי, אנחנו צריכים לדבר על זה אחר כך. בהצלחה. שאימא לא תשמע. תודה רבה לשניכם. תודה. ואיתנו כאן, אפשר לומר, שתי נערות לדינו. נכון.